חיידק הליקובקטר פילורי הוא חיידק נפוץ שעלול לגרום לתחלואה בקרב הנשאים. החיידק עמיד בתנאי הקיבה החומצית, ולכן עמיד לטיפול תרופתי רגיל. למרות זאת, קיים טיפול יעיל כנגדו. על כך, בסרטון הבא. לאחר שמאבחנים נוכחות חיידק הליקובקטר פילורי בקיבה, קיים טיפול שבאחוז גבוה מהמקרים מצליח למגר את החיידק. הטיפול הפשוט באנטיביוטיקה אחת מסתבר שאיננו יעיל. החיידק והשילוב בינו לבין רירית הקיבה מאוד עמידים לטיפול, ולכן אנו נוהגים לטפל בו בשלוש זרועות, שתי אנטיביוטיקות ותרופה אחת המורידה את חומציות הקיבה. הטיפול נמשך בדרך כלל בין 7-14 יום, ולאחר מכן חייבים להקפיד לקחת את אותה תרופה המורידה את חומציות הקיבה לאורך זמן, שכן ברגע שהשמדנו את החיידק, אין זאת אומרת שהברנו את הקיבה, אלא רק הרגנו את הגורם לנזק. ועכשיו לאורך זמן אנחנו צריכים לדאוג להורדת החומציות ולתת לרירית הקיבה את היכולת להשתקם. ב-20-30% מהמקרים הטיפול לא עוזר, ולכן אנחנו עוברים לקו שני של טיפול ושוב שילוב אנטיביוטיקה עם תרופה מורידת חומציות, ואם קו זה לא עוזר, קיים אף קו שלישי, שוב אנטיביוטיקה שונה ותרופה המורידה את חומציות הקיבה. חשוב לזכור שבמרבית המקרים אנחנו נצליח להתמודד עם הרג החיידק, וחודש לאחר תום טיפול עלינו לבצע בדיקת נשיפה נוספת, מה שנקרא לוודא הריגה. לא צריך לדאוג יתר על המידה באותם מקרים עמידים לטיפול, שכן החיידק היה בגופנו קרוב לוודאי שנים רבות, ואנחנו יכולים לחיות איתו עכשיו שנים נוספות, ובלבד שנעשה מעקב אחר הנזק העלול להיגרם.